הגיע הזמן להשתיק את כל הרעש מסביב ולעשות לכם סדר. בפלייקארד החדש של אל על וישראכרט, ממש כמו בכדורסל, יש רק דבר אחד שמנצח. נקודות. לא קשבק, לא כסף בחזרה, נקודות לטיסות. אז לא להתפשר ושלא יסובבו אתכם. אני כל החיים עובד קשה בשביל נקודות, אבל בפלייקארד הנקודות עובדות בשבילי. לטיסות קרובות, לטיסות רחוקות, למלונות בכל העולם, או פשוט להשתמש בנקודות כדי לשלם פחות. וזה עוד לפני ימי שלישי, שיש 50% על הטיסות בנקודות. אמרתי כבר כרטיס טיסה 1+1 פעם בשנה? טוב, זה בלי קשר לנקודות. ואם עדיין לא עברתם לפלייקארד של אל על וישראכרט, אל תפספסו, שלא תאבדו את צבירת הנקודות שלכם. לוותר, זאת לא האופציה. זהו, עכשיו כשהכל ברור, הכדור בידיים שלכם. פלייקארד, זה לא רק כרטיס אשראי, זה כרטיסי טיסה. מצטרפים לפלייקארד החדש של אל על וישראכרט בחודש הקרוב, ומקבלים כרטיס טיסה מתנה. פלייקארד, טסים, נקודה.